כמו הרבה סיפורים בזמן האחרון, גם זה התחיל בתמונה תמימה באינסטגרם. בעצם לא כל כך תמימה, אתמול לפנות ערב, אביבית בר זוהר שמתגוררת בתקופה האחרונה באיטליה ונמצאת כרגע בחופשה בארץ, העלתה סלפי חושפני במיוחד, שכמו שאומרים לא משאיר הרבה מקום לדמיון, אבל מהר מאוד היא גילתה שהוא כן משאיר הרבה מקום לקומנטים. העוקבים ובעיקר העוקבות של אביבית לא אהבו את מה שהן ראו וירו אינספור תגובות כועסות ופוגעניות כלפי אביבית, שבתגובה הורידה את התמונה. אבל התגובה שלה לתגובות לא נגמרה שם. כמה דקות אחרי שהיא הסירה את הסלפי הפרובוקטיבי, היא העלתה סלפי חדש, מעודן יותר, עם יותר בגדים, בו היא כתבה בין השאר, צנועה וחסודה ללא איפור, זה הכי מעניין, לא? טיפה של חשוף וכל הבנות יוצאות מאחוריים שלהן. די לצביעות ודי להתייפיפות, לא זכור לי שכולכן לובשות רעלה או הולכות לחוף הים עם מעיל. אם לא נוח לכן לעקוב אחריי כי התמונות פרובוקטיביות, אז תוריד ועוקב אריבידרצ'י, שזה להתראות באיטלקית. אריבידרצ'י. אריבידרצ'י. אריבידרצ'י.